טוב, שלום וברכה, סליחה על האיחור. אני רוצה, הפרשה שלנו מתחילה, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, רש"י במקום כותב, ואלה נכתב בוו החיבור. מה, אלה מסיני? אף אלה מסיני. כלומר, התורה מחברת בין מתן תורה לבין הפירוט המעשי של הרבה הרבה משפטים, שהחלק, הייתי אומר, הגדול שבתורה, כל חלק החוש של משפט, הרבה הרבה סוגיות הם בעצם יסודם בפרשת משפטים, שבו בעצם התורה יורדת לפרטי פרטים של דינים ושל נזיקים ושל דינים המעונות ועוד ועוד. אני, יש קשר בין פרשת יתרו לבין פרשת משפטים, שלפני מתן תורה, כשיתרו בא, הוא מערער על מערכת המשפט שהוא רואה אצל משה רבינו, והוא נותן עצה למשה רבינו. משה רבינו מקבל את העצה ובאמת משנה את הסדר, ובעקבות זה יש כביכול מערכת משפט אחרת שהיא תדון בכל הפרטי דינים שאנחנו קוראים בהם השבוע לפרשת משפטים. ואני רוצה מפרשה מיוחדת בפרשת משפטים, אני צריך באמת תנ"ך. יש פה? תורה, חומש, חומש, פרשת משפטים. ואני רוצה מפרשת משפטים עצמו להגיע ליסוד שיבהיר לנו יסוד מאוד מאוד חשוב במערכת המשפט בישראל, שזה בעצם הכותרת כפי שאתם רואים. בסוף לי אין דף, כן? הכותרת שנקראת, כן? הכותרת שאתם רואים שהיא קדושת המשפט בישראל. אז בוא נתחיל, בסדר? אז בעצם אני מתחיל מפרשת יתרו ונגיע ליסוד, שדרך פרשת משפטים אנחנו נלמד את היסוד של מערכת המשפט בעם ישראל. תראו, משה רבינו בא במקור אחד, ויהי ממחרת וישב משה לשפוט את העם, ויעמוד העם על משה מן הבוקר עד הערב. משה רבינו שופט. אחורה, מה זה שופט? ענייני משפט, ענייני בן אדם לחברו, ענייני נזיקים, סכסוכי שכנים וכן הלאה. ויהי חותן משה את כל אשר הוא עושה לעם, ויאמר, מה הדבר הזה אשר אתה עושה לעם? מדוע אתה יושב לבדך וכל העם ניצב אליך מן בוקר עד ערב? ויאמר משה לחותנו, כי יבוא אליי העם לדרוש אלוהים, כי יהיה להם דבר בא אליי ושפטתי בין איש ובין רעהו, והודעתי את חוקי אלוהים ותורותיו. ויאמר חותן משה אליו, לא טוב הדבר אשר אתה עושה, נבול תיבול גם אתה גם העם אשר עמך, כי כבד עמך הדבר לא תוכל לשאו לבדך. אתה שמע בקולי יעצך ויהיה אלוהים עמך. יהיה אתה לעם מול האלוהים, והבאת אתה את הדברים אל האלוהים, והזרת אתם את החוקים ואת התורות, ודעתם להם את הדרך ילכו בה, ואת המעשה אשר יחזון, ואתה תחזה מכל עם אנשי חיל, יראה אלוהים, אנשי אמת, צוני בצע, ושמת עליהם שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים, שרי עשרות, ושפטו איתם בכל עת, והיה כל הדבר הגדול יביאו אליך, וכל הדבר הקטון ישפטו הם, והקל מעליך ונשאו איתך. אם את הדבר הזה תעשה וצבחה אלוהים ויכול תעמוד, וגם כל העם הזה של מקום יבוא בשלום, וישמע משה לכל חותנו, ויעס כל אשר אמר, ויבחר משה אנשי חיים מכל אנשי ישראל, ויתן אותם ראשים על העם, שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים, שרי עשרות, ושבתו איתם בכל עת, את הדבר קשה יבינו אל משה, את הדבר קטון ישפטו הם, וישלח משה את חותנו, וילך לו אל ארצו. ככה התחילה פרשת יתרו, משה רבנו קיבל את העצה. מה החידוש הגדול? וחז"ל אומרים שפרשת יתרו נקראת, כן, על שם יתרו, וגם השם של יתרו רומז בעצם את הפרשה, שמשה, שיתרו ייתר פרשה בתורה. ייתר פרשה בתורה, כלומר, היה לו איזה חידוש גדול שהוא הביא לעם ישראל. אז מה החידוש קודם כל של יתרו במערכת המשפט? מה החידוש? איך? לא שומע? היררכיה. היררכיה, שנייה, לפני היררכיה, קודם כל, יתרו בא, רואה משהו בלתי הגיוני. רואה את משה רבינו עומד, מסתרך תורות ארוכים מהבוקר עד הערב, אומר, מה, יכול להיות דיין אחד שדן את כולם? זה לא ייתכן. אומר יתרו, נותן רעיון, על פניו הרעיון שהוא נותן, הוא, הייתי אומר, הוא ייעוץ ארגוני. הוא לא נותן, הוא לא מדבר על תוכן המשפט, שזה פרשת משפטים, הוא מדבר על קיצור תורות, נקרא לזה ככה. בסדר? ומזה אנחנו אומרים חוכמה בגויים תאמין. גוי שיש לו חוכמה שהוא מציע, חוכמה מעשית פרקטית שיכולה לייעל, אנחנו יכולים לקבל. במילים אחרות, אם היום היה יתרו, הוא היה מסדר לנו, אני יודע מה, מערכת מחשוב לבתי הדין הרבניים. מותר לקבל מערכת מחשוב? כן, מערכת מחשוב, אם זה מייעל, עושה קיצור תורות, איך אומרים,
גורם שהפסקי דין יכתבו וימסרו יותר מהר וכן הלאה. בסדר, זה לא מדובר על התוכן. התוכן של הדין הוא דין תורה. הארגון, חוכמה בגויים תאמין. נכון? זה על פניו ולכן אין בעיה. ולהפך, חז"ל אומרים שבכוונה התורה סדרה את פרשת יתרו. הרי יש שאלה, האם פרשת יתרו זה בין יתרו למשפטים? שרי מחלוקת, רש"י מביא את שתי הדעות. מתי יתרו הופיע? האם יתרו הופיע אחרי מתן תורה? או לפני מתן תורה? בסדר? אז יש דעה באמת לפני מתן תורה, אבל הדעה יותר רווחת, הוא הגיע אחרי מתן תורה. אז למה התורה סדרה את זה לפני מתן תורה? כן? כלומר, אין מוקדם מאוחר בתורה, אבל אתם יודעים, בדרך כלל התורה היא כן כסדר, ואם אין, אם יש משהו שהוא לא כסדר, אז כנראה היה בו צורך לשנות את הסדר. אז אם התורה שינתה ושמה את יתרו לפני מתן תורה, זה אומר שיש פה הגד שהתורה רצתה עוד לפני מתן תורה לומר את הדבר הזה. תשמעו, אתם הולכים לקבל תורה. בתורה אנחנו נאמר, לא עשה חן לכל גוי ומשפטים בעל ידעום. בסדר? פרשת משפטים שייכת לעם ישראל. ואלה משפטים אשר תשים לפניהם, נכון? אנחנו מיד נגיד שדיני ישראל הם דינים מיוחדים, אני אביא את הרמב״ם במקור 15 בדף השני, כן, כל הדת דיני גויים והרכאות שלהם, אף על פי שהיו דיניהם כדיני ישראל, הרי זה רשע, הוא כאילו חרף והרים יד בתורת משה רבינו, שנאמר ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, לפניהם ולא לפני גויים, לפניהם ולא לפני דיוטות. כך הרמב״ם בהלכות סנהדרין בפרק ו', אסור ללכת לדיני גויים, אסור ללכת לדיני ישראל אפילו שדנים בדיני גויים, ואין כזה ביטוי, אין לו אח ורע בביטוי, מרים יד בתורת משה רבינו. אז זה המשפטים שמופיע לפניהם. יתרו קודם למשפטים, כי הוא לא משנה את התוכן של המשפט, הוא רק משנה את ה, כמו שאמרתי, את הארגון. אלא שם זה שתי שאלות מאוד קשות. א', מה הגאונות הכל כך גדולה? אני אומר, היום היית מביא לי מערכת מחשוב לפני שהיה המצאת המחשב, או המחשב עכשיו זה דבר חדש, זה באמת גאונות. אבל פה, כאילו בר ברב דחד יום, מי יכול להבין שמשה רבנו לבד לא יכול לדון את העם? תראו כמה דינים, תראו את כל פרשת משפטים, תראו איזה דינים סובכים. תראו כמה אנחנו יושבים בגמרא, בבית מדרש, בבקבה, בממציאה, בבבטרה, כל הזה, אדם אחד יכול לשפוט את כל הדברים האלה? מתי יהיה לו זמן לכתוב את הפסקי דין? מתי יהיה לו זמן לדון? כלומר, מה ואמינה? מה, זה גאונות גדולה? אני מבין שיש יסוד של חוכמה בגויים תאמין, בסדר? אבל זו חוכמה. אתם מבינים מה אני אומר? בשביל זה הייתי צריך את יתרו, מה הייתי צריך איזה חכם אומות העולם שיבוא שחדש לי? אדם פשוט היה מבין את זה. כלומר, במילים אחרות, מה היה אהבה אמינה של משה רבי? לא הייתה אהבה אמינה שהרב יכול להבין את כל הגודל של המשפטים האלה. רק משה באמת. כן, אז אתה אומר, כי, כן, עוד שנה אנחנו נדגיש את זה, אתה אומר, אין תחליף למשה רבי. אבל באמת זה שאלה, כי אין תחליף, נו, אבל זה לא עומד פרקטית. זה שאלה אחת. שאלה שנייה, היא שאלה לא פחות קשה, כשאנחנו נגיע לספר דברים, שם משה יתאר את השינוי הזה של סדרי הדין, שהוא בעצם מינה 10,000 ושרי מאות וכן הלאה, כאילו בעצם עשה ביזור של סמכויות בתי הדין, של עוד דיינים שידונו ושיעזרו לו, ושם משה רבינו כאילו מתעלם מיתרו. בספר דברים במקור אחד, ואתם רואים, ואמר לכם, היית אי לאמור, לא אוכל לבטחם שאת אתכם, השם לוקחם ירבה אתכם, ינחם היום כחובה שמיים לרוב, השם לוקח אבותיכם, יוסף עליכם ככם אלף פעמים, וברך אתכם כאשר דיבר לכם, איכה יישא לבדכם, תוככם ועשכם בריבכם, אני לא יכול לעשות את זה לבד, לכן הוא אומר, רבו לכם אנשים חכמים ובנים וידועים לשבתכם, ואשימם בראשכם, ותענו אותי ותאמרו, טוב הדבר אשר דיברתי, אשר דיברת לעשות. יתרו לא מוזכר פה. ויקח את ראשי שבטיכם, אנשים חכמים וידועים, ויתן אותם ראשים עליכם, שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים, שרי עשרות, ושדרו לשבטיכם, וצוות שופטיכם בעת ההיא לאמור, שמוע בין אחיכם ושפטתם צדק, בין איש ובין אחיו ובין גרו, לא תכירו פנים במשפט, כי הכתום כידול תשמעו, לא תגורו מפני איש כמשפט אלוהים, והדבר אשר יקשה מכם, תקריבו אם לא יושמעתים. אין את יתרו פה. משה רבינו, כאילו, אתם מסכימים לשמוע על ההצעה של משה, ומקבלים את ההצעה הזאת. למה יתרו זה? משה רבינו ענב מכל אדם, הוא לא שכח להכיר טובה ליתרו. כבוד גדול הוא עשה בפרשה הקודמת, איך אומר רש"י? יצא משה, יצא אחריו אהרון, יצאו כל הזקנים, יצאו כל עם ישראל. מי רואה את משה רבינו והזקנים, אהרון והזקנים יוצאים ולא יוצא? הכרת הטוב גדולה מאוד הוא עשה ליתרו. אז פתאום משה רבינו שוכח את הכרת הטוב, פתאום הוא לוקח את הקרדיט לעצמו של מערכת המשפט בישראל, נכון? קושייה גדולה. אני אוסיף עוד קושייה. האם באמת ההצעה של משה רבינו התקבלה? של יתרו התקבלה? באמת יש לנו דיין לכל 10 אנשים?
אתם יודעים כמה דיינים צריך? חשבתם היום? חשבו אנחנו עם 7 מיליון? אם היה צריך שרי אלפים, שרי מאות, שרי עשרות, על כל עשרה צריך דיין. אנחנו היינו פה כמה מאות אלפים דיינים. זה קיים? זה לא קיים. במדבר זה היה קיים? יכול להיות. כנראה, אבל שזה היה קיים גם, אז עוד שנייה נראה. כנראה זה לא רק, לא רק דיין במובן של סכסוכים. מה כל כך הרבה סכסוכים יש? כל כך הרבה דיינים צריך? בסדר? אז כל השאלות האלה. אז אני אומר שתיים, שלוש שאלות מרכזיות אני שואל. את הדבר הראשון שאמרתי, חוכמה בגויים תאמין, התורה הקדימה למתן תורה להגיד לך, אל תחשוב שאנחנו קיבלת תורה כי אנחנו הכי חכמים, יש חוכמה בגויים, חוכמה בגויים אפשר לקבל, כל עוד זה לא נכנס למהות, כל עוד זה לא נכנס לתוכן. כל עוד יתרו לא משנה ולא מנסה להתערב בתוכן המשפטי שזה דיני התורה, אם זה רק ייעוץ וסדר ארגוני, אפשר לקבל. אור החיים מעריך בזה במקור 2, אתם רואים? טעם הדבר, למה הוקדמה פרשת יתרו לפרשת משפטים? להראות השבט בעיני ישראל הדור ההוא וכל הדור ודור, כי יש באומות גדולים בהבנה ובהשכלה. תדע לך, יש גאונים מאומות העולם. צא ולמד מהשכלת יתרו בעצמו, בעצתו, באופן סדר בני אדם אשר בחר, כי יש באומות מכירים דברים המאושרים, והכוונה בזה. כי לא בא, למה כל זה? למה הוקדמה פרשת יתרו לפרשת משפטים? אומר, כי לא באה בחירה בישראל לצד שיש בהם השכלה והכרה יותר מכל האומות. אל תחשוב שאנחנו קיבלנו תורה כי אנחנו גאונים יותר, כי אנחנו חכמים יותר. לא, גם באומות יש חכמים. וזה לך האות, השכלת יתרו. הנה, אתה רואה, לפני מתן תורה, התורה הקדימה את פרשת יתרו. לאות חדשמה, היו חכמים גם אומות העולם. הלמת, כי לא מרוב חוכמת ישראל והשכלתם בחר בהם השם, אלא לחסד עליון ולאהבת האבות. כן, מה שנקרא ברית אבות. ויותר יירב לכך טעם זה, למה דאמר, יתרו קודם מתן תורה בה. בטח זה אם זה קודם מתן תורה, זה הקדמה לתורה. כי נתחכם השם על זה קודם מתן תורה, כלומר, הקדוש ברוך הוא גלגל שזה יקרה קודם מתן תורה, לומר שגם שיש באומות יותר חכמים ישראל, אבל בכן אותנו הביא השם אליו ובחר בנו. ועל זה בפרט עלינו לשבח לאשר בחר בנו קצת חסרי, וגם למה דאמר אחר מתן תורה בה, גם למי שאומר שיתרו בעצם זה אחר מתן תורה, זה צריך כאילו לפתוח את פרשת משפטים כביכול, לא, אבל זה שהתורה סידרה את יתרו לפני מתן תורה, נכון? יש טעם במה שסידר בייתו קודם להראות הכוונה הנזכרת, שזולת זה אין הכוונה הנזכרת נגלית ואבן. הבנתי את האור החיים הקדוש, הבנתי שחוכמה בגוי בעת תאמין, הבנתי שהתורה נותנת הקדמה של יתרו לפני פרשת מתן תורה ולפני פרשת משפטים, להגיד לך שיש חוכמה בגויים וקיבלנו את התורה לא בגלל חוכמתנו, בסדר. וגם אפילו מותר לקבל עצות מן הגויים, הבנתי. כל עוד זה לא עצות שמדברות לא בתוכן, לא במהות. אבל אני חוזר ושואל, מה העצה, מה החוכמה כל כך גדולה שעליו יתרו פרשה שלמה ונקראת על שמו? כאילו היה צריך להיות, ואני אומר, החוכמה, הבנתי, זה יסוד גדול וחשוב, אבל פה זה לא נראה כזו חוכמה גדולה, זה נראה משהו שכל אחד היה מגיע אליו, כל אחד לא היה מגיע למסקנה אחרת. א', וב', אז איך משה רבינו חושב שיהיה אפשרי לעמוד מבוקר עד ערב? ושאלה שלישית, למה משה אחר כך בספר דברים לוקח את הקרדיט אליו בצורת הביזור של שרי אלפים, שרי מאות ושרי עשרות. בסדר? אז אני בזמנו, מה שנתן לי את הטריגר לשיעור, ראיתי מאמר של תלמיד חכם שכתב, שמפה רואים יסוד שכשיש סתירה בין הפרקטיקה לבין נקרא לזה האידיאל, יש פה חידוש. למה יש פה חידוש? אומר, כי בעצם אם תשים לב, מה משה רבינו עונה ליתרו? משה רבינו עונה ליתרו, כי יבוא אליי העם לדרוש אלוקים. נכון, הדגשתי את זה. לא הדגשתי. כן, הדגשתי את זה. תראו, ואם הוא משה לחותנו, נכון, פסוק ט"ו, תראו מקור אחד. כי יבוא אליי העם לדרוש אלוהים, כי יהיה להם דבר בא אליי, ושפעתי בנישהו בן ראו, ועודתי את חוקי אלוהים ואת תורותיו. כלומר, העם בא לדרוש אלוהים. משה רבינו מודיע את חוקי האלוהים ואת תורותיו. כלומר, זה לא רק דיון או בית דין של פתרון סכסוכים בין אנשים. פתרון סכסוכים בין אנשים, בשביל זה לא צריך תורה אלוקית. בשביל זה שרונו מדינות מתוקנות בעולם, שיש לה מערכת בתי משפט. ודינים שחוקקו אותם מחוקקים אנושיים ולא אלוהים. אבל משה רבינו אומר, אצלנו המשפט, כי יבוא אליי עם לדרוש אלוהים, וגם דרך עד משפט אני מודיע להם את חוקי אלוהים ואת תורותיו. כלומר, אני צינור של דבר אלוקים חיים
אל אותו אחד שבא. ואז באמת אומר משה רבינו, נו, אז מה, יכול להיות תחליף? אני שמעתי, אני קיבלתי את התורה בסיני, אני שמעתי מפי הגבורה, אז שבאים לדרוש אלוקים, כל אחד אחר הוא לא יהיה באותו רמה. ולכן מה? ולכן מה המסקנה? שאני חייב, אני, גם אם זה מתיש, גם אם זה מהבוקר עד הערב, גם אם יהיו תורים ארוכים. יתרו לא מקבל את זה, הוא אומר, זה לא ייתכן, זה לא אנושי, זה יסתרך תורים ש, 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 שלא יעמדו בזה. ולכן, ובסוף של משה רבינו מקבל, המסקנה, כשיש לך תורה גדולה שלא יכולה להכיל, כן? שהכלים לא יכולים להכיל אותה, אז היא תורה מנותקת, והחידוש של פרשת יתרו זה שיש לכופף את התורה לפרקטיקה מעשית. כך אותו אחד רוצה לומר, ואני מיד כמובן נזדקתי, כן? קראתי את המאמר, אני מיד היה לי קוצים. זה באמת מה שאתה רוצה לומר, אבל השאלה באמת שאלה, נו, אבל אתה רואה שזה מה שקורה לכאורה. אתה רואה שזה מה שקורה לכאורה. הבנתם מה אותו אחד אומר? אותו אחד רוצה להגיד, הנה, אתה רואה, יש אידאה, בית מדרש, תערני, אבל זה לא עומד, זה לא מכיל כלי, אתה חייב להוריד את התקלמה, במיוחד, הוא גם הרחיב, הוא אמר, אתה לא יכול לדרוש הלכה שלא יעמדו בו העם, שלא יעמדו בו הציבור. כל דבר שאתה דורש, גם אם הוא אמת מוחלטת, מקסימליסטית, אבל היא לא מחזיקה מים, היא לא מחזיקה, הכלים לא מחזיקים אותה, כן? הציבור לא יכול לקלוט אותה, הציבור לא יכול להכיל אותה, הסופה שהיא, כן? מגדל הפורח באוויר. ולכן צריך לוותר כביכול על הדרישה המקסימליסטית, אפילו על הדרישה התורנית האידיאליסטית, ותוותר קצת על אידיאל, אבל כדי שזה יוכל לחול, כדי שזה ייקלט. במילים אחרות, תוותר על התורה, תוותר על האידיאל הגדול, כדי ש... כי הפרקטיקה לא מסוגלת לקבל את האידיאל הגדול. אבל אתם מבינים את הסכנה שבדעה כזאת. אז שיש לנו ירידת הדורות, היום יש עוד הרבה דברים שהעם לא מסוגל לקבל, אז נוותר על זה ונוותר על זה, ולא נדבר על זה, וגם את זה נוריד וכן הלאה. כן? זה לא רק, זה לא נגמר רק ב... בתור לבית הדין, נכון? אבל השאלה טובה. אז השאלה הזאת היא עוררה אותי, ומפה אני רוצה להיכנס לתשובה, שהיא, כמו שאמרתי, ההשראה של התשובה היא הגיעה אליי דווקא מפרשה ופרשת משפטים, ואז אנחנו נחזור גם על לענות. אז תראו, בפרשת משפטים זה לא מופיע לפניכם בדף. שם יש את הפסוק, את הפסוק שמדבר על, כן, את הפסוק שמדבר על נזיקין. יודעים מה אני מדבר? בפרק שמות כ"א פסוק כ"ד. כתוב כך. וכי נצאו, אני מתחיל בפסוק כ"ב. וכי נצאו אנשים ונגפו אישה רע ויצאו ילדיה ולא יהיה אסון, אנוש יענש כאשר ישית עליו בעל האישה ונתן בפלילים. ואם אסון יהיה, ונתת נפש תחת נפש, עין תחת עין, שן תחת שן, יד תחת יד, רגל תחת רגל, קביעה תחת קביעה, פצע תחת פצע, חבורה תחת חבורה. הכותרת של זה היא עין תחת עין, ככה כי זה מזעזע, אבל כתוב פה הכל, נכון? עין תחת עין, שן תחת שן, יד תחת יד, רגל תחת רגל, קביעה תחת קביעה, פצע תחת פצע, חבורה תחת חבורה. כמובן מי שלומד את כפשוטו, הוא יהיה קראי, נכון? תבוא הגמרא בבבא קמא פרק החובל, עמוד שלם, הוכחות שלמות, למה? עין תחת עין זה ממון, ולא עין כפשוטו. וחבורה תחת חבורה זה ממון, ולא חבורה כפשוטו. כמובן שזה המסורת מתורה שבסיני. מתורה, כן, מסורת תורה שבעל פה מסיני ממשה רבינו. אבל אז אם זו המסורת, ואיך אומרים, חזל היה להם את המסורת, רק חזל רוצים להגיד, נו, אבל תוכיח לי גם בעומק הפשט למה זה לא יכול להיות. אז חזל נותנים הוכחות. לדוגמה, רואים שם חזל, אם אדם היה, אם אדם הוציא עין לחברו, לאדם שכבר עין אחת לא הייתה לו. עכשיו עשה אותו עיוור. עכשיו יוציאו, אבל לאדם שעשה את זה היה שני עיניים, יוציאו לו עין אחת, אז הוא לא עיוור, אז זה לא מידתיות. ועוד ועוד עוד הוכחות שם, כן, הגמרא מפורסמת.
אבל כל זה כמובן, כמו שאמרתי, הוכחות זה רק לעומק הפשט, אבל מסורת היא מסורת. אנחנו קיבלנו בתורה שבעל פה, שעין תחת עין, זה ממון ולא חבורה ממש. זה ממון ולא עין ממש. אז למה התורה כותבת לי את זה בצורה כזאת שהיא מבלבלת? בצורה כזאת שהיא נותנת לחשוב, כן, כן עין. אז התורה הייתה כותבת ממון תחת עין, ממון תחת חבורה, ממון תחת פצע. למה התורה כותבת בצורה ככה? כתוב עין, ואחר כך יבואו חז"ל ויגידו, לא, לא הכוונה עין, הכוונה ממון. אז למה לבלבל? עוד פעם? למה? יפה. יש לנו קשר בעצם למערכת המשפט. אז בשיחות הרב ציודה בפרשת משפטים, הוא מביא את הזוהר. בסדר? אני לא מלוקה, לא, כן? עכשיו ספר אומר שרבותיו נזהרו לא להזכיר זוהר, ואני איני בקי בזוהר, ולכן אני אומר לכם זה משיחות הרב ציודה. עכשיו הוא מביא את הזוהר, טוב, אני אקרא לכם בתרגום, כן? זוהר מאוד מפורסם ומאוד יפה. הגמרא אומרת ככה, כן? הזוהר אומר, הוא אומר ככה, הזוהר מתאר כאילו בין, משל, בין קודש ברוך הוא לכנסת ישראל, שהקודש ברוך הוא זה האבא והעם ישראל זה האימא, כן? לפעמים זה נקרא מלך ומלכה, לפעמים זה מלך ומטרוניתה. ואז הוא מביא ככה, הוא אומר משל, למה הדבר דומה? לאבא שבא להכות את בנו והוא מרים רצועה, אבנו עשה משהו חמור מאוד, אני יודע מה, הילד הקטן רצה להכניס יד לחשמל, בא אבא מיד רוצה להכות אותו, וברגע האחרון אמא עוצרת את האבא ומרגיע אותו, לא, לא, אל תכה אותו, ובסוף הוא לא מכה אותו, כן? אומר הזוהר, אין מחלוקת בין אבא לאמא, הם חיים בשלום, באהבה ואחווה ושלום ורעות, אלא מה? יש פה משחק תפקידים, שכל אחד צריך לעשות את התפקיד שלו, וככה החינוך לילד יבוא על מקומו בשלום. מה הכוונה? הילד עשה משהו חמור, הוא חייב לקבל איזשהו פליק, או לפחות איום. אנחנו בדרך כלל, אני אומר, יש שתי משלים, שניהם נכונים, אבל פה דווקא אני מדייק יותר בזוהר. אני תמיד הייתי אומר את המשל של נותן מכה. כן, בא אבא, ילד עשה משהו חמור. ילד רץ לכביש, בסדר? תראו, משל שהיום ממש יסבר לנו את האוזן. ילד רץ לכביש. ילד קטן, אצלנו, כן, אתה לוקח בן כפר, מגיע לעיר, בואו רגיל לרוץ בשבילים, וזה אין מכון להיות ככה בין הבתים, וזה פתאום מגיע לעיר, חוצה את הכביש, כמעט נדרס. בא אבא, נותן לו פליק, שאיך אומרים שלא יעיז, אתה לא חוצה יותר, בלי לתת יד לאבא או לאמא. אתה חייב לעשות את זה, כי פעם הבא הבן נדרס. אתה אוהב אותו. המכה שנתת לבן, אולי זה סתירה מצלצלת, אבל היא מרוב אהבה, אתה דואג לבן. כי אם אתה מרוב אהבה לא תיתן לו את זה, פעם בא הוא ירוץ לכביש וידרס למוות, לא עלינו, חס ושלום. נכון? טוב, אז פתאום אבא, אבל מה קרה? הבן קיבל עכשיו סתירה מאבא שלו, והוא כולו בחרדה, אז הוא רץ לאמא, ואמא נותנת לו חיבוק. אז יש סתירה בין אבא לבין האמא? התשובה היא ודאי שלו. אבא היה חייב לעשות את הפעולה שלו, כדי לזעזע את הבן. מצד שני, עכשיו הבן מרגיש נטוש. מה זה, אבא שהוא הכי אוהב אותו, פתאום נותן לו מכות, הוא לא מבין מה קרה, אבא בגד בו. אז הוא רץ לאמא, ומאמא הוא מקבל חיבוק. אז אין סתירה, אמא ואבא חיים בשלום. כל אחד עשה את התפקיד. היום השתנו את הטבעים, לפעמים האמא היא התפקיד של אבא, ואבא הוא התפקיד של האמא, אבל הרעיון אותו רעיון. צריך להיות שיתוף פעולה. אחד הוא המעניש, ואחד הוא האוהב. כן? אחד הוא בדחילו, רחימו. אחד הוא הרחימו, אהבה, אחד הוא בדחילו, העירה. בסדר? ויש שיתוף פעולה ביניהם. רק הזוהר שמביא הרב צבי יהודה, אתם שומעים, הזוהר שהרב צבי יהודה מביא, פה הזוהר כותב, אתם איתי? פה הוא כותב, לא, אבא לא עיקה. פה הוא אומר, האבא רק מה? רק הרים את הרצועה. כן? אף על גב דאגזים וארים רצועה. אתת אימא ואת כפה בדור ימינה וקם רצועה בקיומה ולא נחית לטטה ולא התאבת בגין דבית אחד אבו תרוויו יהוד אגזים ויהוד אחית בימיני. כך הזוהר בפרשת כיסיסה, עמוד קוף צדי עמוד ב', כן, לקרוא לכם תרגום. אף על גב שהגזים והרים את הרצועה, בא הם
והחזיקה ביד ימינו, ונשארה רצועה במקומה, ולא ירדה למטה, ולא נעשה דבר, מכיוון שבעצה אחת היו שניהם, הוא שהפחיד, והיא שאחזה בימינו. כלומר, הזוהר עכשיו אמר דוגמה שדוגמה שדוגמה שבאתי, רק לא שאבא מכה, והילד אחר כך נבעל והולך לקבל חיבוק מאמא, אלא בא אבא להרים את היד עם הרצועה, ובא אמא ועוצרת לו את הרצועה. הוא אומר, הזוהר, אין סתירה ביניהם. מה שהוא עשה, פעל את פעולתו, הוא איים, והאיום הזה פעל את פעולתו. אחרי שהאיום הזה פעל את פעולתו, כבר לא צריך להקות. האיום כבר מספיק. רצו דבי סימוכין לזוהר, כן, איך אומר? הוא אומר, נכון, הוא אומר, איך אומרים חז"ל? חז"ל אומרים, המגביה יד על חברו, אף על פי שלא יקרא, הוא נקרא רשע. כך אומרת הגמרא בסנהדרין, הוא נחת עמוד ב'. אמרים יד על חברו, למה? כי הפחדת אותו, זה לא משנה שהיקט או לא היקט, אתה רשע, כי בעצם הרמה היא כבר הפחדה. ולכן האיום הוא גם כן פועל. אז מה אומר בעצם הזוהר? לפעמים אבא ואמא כאילו עושים דברים מנגודיים, אבל הם בשיתוף פעולה, כך הילד יקבל חינוך. צריך את האיום, מצד שני אתה מרחם עליה, אתה לא רוצה באמת להקות אותו. אתה רוצה רק שהוא יפחד, שהוא לא יכניס יד לחשמל, שהוא לא יקפוץ לכביש. אז הוא צריך את האיום. מצד שני, זהו, ברגע שהאיום פעל את פעולתו, זה מספיק. כן? רב צודה מוסיף את זה, הוא מביא בגמרא כתוב, הסותר לו אור של ישראל, כאילו סותר לו אור של שכינה. כן, כאילו, זה המכה, אז כאילו, ממשיך את המשל הזה של כנסת ישראל והקדוש ברוך הוא. אבל לצורך ענייני רבותיי, המשל הזה מספיק כדי להעביר את העין תחת העין. מה אומר רב צודה בעצם? מה אומר הזוהר הקדוש? אם התורה לא הייתה כותבת עין תחת עין, והייתה כותבת מיד ממון תחת עין, אז איך אומרים? יש אנשים שהיו אומרים, היום בסלנג, בקטנה, זה יותר יש לי כסף, אז נשלם לו. לא היו מקפידים על גוף של החבר, לא היו מקפידים לעשות כל מיני אמצעי בטיחות וכן הלאה. מה, כשאם פגעתי בו, בסדר, נשלם כסף, אין לי בעיה של כסף. יש אנשים שאין להם בעיה של כסף. זה לא היה מזעזע. זה לא היה גורם את האיום. התורה בכוונה כתבה שאתה בכיתה ד' שתקרא את החומש ותלמד, יגידו לך עין תחת עין. עוד לא למדת רש"י. כיתה ב' אולי. לא למדת רש"י. זה יוצר אצלך זעזוע. אחרי שזה יצר אצלך זעזוע, באת בכיתה ו', למדת גמרא בבא קמא, אמרו לך זה ממון. או למדת חומש עם רש"י, אמרו לך זה ממון. אז זה עשה את פעולתו. כלומר, בינו יכולת אומרים לך, נכון, תראה, מגיע לך שהיו מוצאים לך עין. אתה לא נזהרת, אתה עכשיו חתכת עץ, לא נזהרת, והעץ הזה נפל ענף, והענף הזה בדיוק פגע בראש של החבר שלך והוציא לו את העין. אתה לא בסדר, באמת היה מגיע להוציא לך עין. איך אתה לא נזהר? אם היית נזהר זה לא היה קורה. אתה חסר אחריות. אבל לפעמים, אתה לא מבין את זה עד שאני לא, כן, צריך לעשות לך איזה מה שנקרא פטיש בראש. רק כשאני מזעזע אותך, אז אתה מבין את החומרה. אחרי שזעזעתי, אני כבר יכול להקל בעונש. אבל הזעזוע היה חייב לבוא. וזה בעצם ההבדל בין תורה שבכתב ותורה שבעל פה. והמשל שלנו, התורה שבכתב זה האבא, האכזב, אמרתי, היום יש יכול שגם תפקידים הפוכים. אבל במשל של הזוהר, האבא הוא המכה, הוא המאיים, הוא מרים את הרצועה, זה עין תחת עין. באים חז"ל ואומרים לך, תשמע, בפועל, למה יעשה? לא, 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 אתה תשלם כסף, לא נוציא לך את העין. אבל חשוב שנכתב עין תחת עין, כי אם לא היה נכתב עין תחת עין, אם לא היה אבא אמינה שזה עין, גם לא הייתה הפחדה. אז היה זלזול בחיי אדם, אז היה זלזול בנזקי גוף של חברו, היה זלזול בבן אדם לחברו. על ידי זה שהתורה כותבת, תא אבא אמינה, שכביכול היה ואמינה להוציא את העין שלך, אם אתה הוצאת את העין לחבר שלך, היא מפחידה אותך והיא אומרת לך, אתה תיזהר. כן, ואהבת לך כמוך, כמו שאתה אוהב את עצמך, אתה אוהב את החבר שלך, תיזהר בממון של חבר שלך, כמו שאתה נזהר בממון שלך, תיזהר בגוף של החבר שלך, כמו שאתה נשאר את זרה בגוף שלך, וכן הלאה וכן הלאה. בסדר? במילים אחרות, מה למדתי עם הפרשה הזאת של עין תחת עין? שגם אב ואמינה היא חשובה. גם אב אמינה היא חשובה, ובזכות אב אמינה, המסקנה שלי היא שונה. אם היה כתוב מיד ממון, לא הייתי מבין כמה הדבר הזה חמור. בגלל שהתורה כתבה אב אמינה שהיא לא נכונה, היא כתבה עין תחת עין, וזה לא למעשה, אבל הייתי חושב שזה למעשה. זה עצמו יצר אצלי
חינוך. כן, זה לא למעשה, אבל זה כן למעשה. מה הכוונה? כי למעשה זה לא רק מה עושים לך, אלא זה גרה משהו מעשי, שאתה עכשיו יותר תיזהר בנזקי החבר שלך. בסדר? אני רוצה מפה לחזור להווה אמינא של משה רבינו במערכת המשפט, מה היה הווה אמינא ומה המסקנה. כדי לענות על זה אני לוקח עוד דוגמה בגמרא בבבא בתרא, שגם שם מדובר על הווה אמינא ומסקנה. אתם יודעים שכל פוסק הלכה חייב ללמוד בגלל זה תלמוד. אסור ללמוד הלכות, אסור ללמוד מסקנות. אתה צריך ללמוד גם הווה אמינא. הרבה הלכות מעצם השאלה הן נגזרות. מהווה אמינא אפילו שנדחתה, אבל במקרים מסוימים היא תהיה. הנה השבוע סתם במקרה עסקתי ביורצייט, עכשיו אנחנו לקראת אדר א', עוד שבוע הבא ראש חודש אדר א'. מתי מקיימים יורצייט? באדר א' או באדר ב'? אדם שנפטר באדר רגיל, מתי יהיה לו היורצייט? באדר א' או באדר ב'? מהי האדר האמיתי ומהו האדר של התוספת? איך? אז למשל הרמ"א כותב עושים באדר א', איך הוא כותב? הוא מסתבך על תרומת הדשן. תרומת הדשן מה אומר? תרומת הדשן אומר, למה אנחנו מקיימים את פורים באדר ב' ולא באדר א'? אומר תרומת הדשן הגמרא במגילה דף זין, אמרה היה צריך להיות בעצם באדר א'. למה? כן מעבירים על המצוות. המגילה אומרת לעשות ככל שלב שבזמנים, ככל שנה ושנה, משהו כזה שפסוק ככה במגילה שאומר אנחנו עושים כבר כל שנה ושנה. אז הוא אומר מה כל שנה ושנה? אדר סמוך לשבט, אז גם שנה מעוברת אדר סמוך שלך, אבל כל שנה גם אדר סמוך לניסן. הגמרא יודעת את זה, אבל לא את הגמרא, אבל אין מעבירים על המצוות, אין מעבירים על המצוות. אז הגיע אדר, תעשה פורים. אז למה אנחנו עושים, למה אנחנו עושים פורים באדר ב', באדר שני ולא באדר ראשון? אבל את הגמרא, מי שמח גאולה לגאולה עדיף? נכון, יש לי סברה אחת לא להעביר על המצוות, אתה צריך לעשות אדר א', אבל יש לי סברה אחרת, יותר חזקה, וזה שאני רוצה לסמוך את חודש אדר לחודש ניסן, שבשניהם יש חגים מרכזיים שעוסקים בגאולה. אז אני רוצה לסמוך גאולה לגאולה. בסדר? אז מי שהיה לומד רק הלכה, היה יודע שפורים הוא נמצא בה, הוא חל באדר ב'. אבל מי שלמד את הגמרא, ולמד עכשיו את הווה אמינא, אז בעצם מה רואים? בהווה אמינא למדת הלכה. כי עכשיו אתה שואל עכשיו מתי לעשות יורצייט, אומר תרומת הדשן, אז יורצייט עושים באדר א'. כי מה רואים? באמת, אדר א' הוא האדר, הוא הסמור. וגם את פורים הייתי עושה באדר א', כי לא מעבירים על המצוות, אלמלא שמסמך גאולה לגאולה. כיוון שיורצייט לא שייך מסמך גאולה לגאולה. להפך, החג הוא באדר ב', אז תעשה את האבל באדר א'. אז שאין לך את ה... אין לך את הסברה של מסמך גאולה לגאולה, אז זה חוזר להווה אמינא לעשות באדר א', כי אין מעבירים על המצוות. אז יש לך חודש אדר, תעשה באדר א', כך פסק תרומת הדשן. ספרדים גם חולקים, לא משנה, שולחן אורך יש לו הוכחה אחרת, הוא מביא מהר"ל ולא משנה, אבל רק הבאתי לכם שאם אתה לומד תלמוד ואתה לומד את ההווה אמינא ולומד אז הרבה פעמים, גם ההווה אמינא יהיה הלכה. אתן לכם דוגמה באגדתא עכשיו גם כן, שמעניינות מההווה אמינא, ואז נחזור לפרשת יתרו ומשה רבינו. עוד דוגמה, תראו, תפחו את הדף. ואני רוצה להביא את הגמרא המפורסמת, הגמרא המפורסמת שעוסקת ב... הגמרא המפורסמת שעוסקת בתקנת רבי יהושע בן גמלא. בבית שני רבי יהושע בן גמלא היה מגדולי ישראל, הוא הקים את מוסד בית הספר בעם ישראל עוד לפני שזה היה קיים באומות העולם. והמושג בית הספר אנחנו מכירים אותו כמאות שנים, אבל אנחנו רואים שבחז"ל הוא כבר 2,000 שנה. נקרא תלמוד תורה. אומרים חז"ל באמת לא צריך מוסד, אדם היה חייב ללמד את בנות תורה. ולמדתם אותם את בניכם לדבר פעם, אדם חייב ללמד את בנות תורה. אז היה צריך להתחילה, שכל אחד ללמד את הבן שלו, בשביל מה צריך מוסד. אומרת הגמרא, תסתכלו במקור שיש, הגמרא בבא בתרא דף כ"א עמוד א'. ברן זכור אותו האיש לטוב, יהושע בן גמלא שמו, שאלמלא הוא נשתכחה תורה מישראל. שבתחילה מי שיש לו אב מלמדו תורה, אבל מי שאין לו אב לא היה למד תורה. מי שלא היה לו אב, לא היה למד תורה. עכשיו, למה לא היה לו אב? או שהוא היה יתום לא עלינו, או שאבא שלו לא היה נגיש, אבא שלו לא היה בבית, אבא שלו היה בעבודה, אבא שלו היה בחוץ לארץ, לא יכל ללמוד תורה. מה ידרוש? ולמדתם אותם ולמדתם אתם. אתם צריכים ללמד את הבנים שלכם. התקינו שיהיו מושיבים מלמדי תינוקות בירושלים. מה ידרוש? כי מציון תצא תורה ודבר השם ירושלים. ודאי מי שיש לו אב היה מעלה ומלמדו, מי שאין לו אב לא היה מעלה ומלמדו. כלומר, גם שהתקין שיהיה תלמוד תורה בירושלים,
זה עולה הסעות. אז מי שהיה לו אב יכל לשלם את הסעות, מי שלא היה לו אב לא היה משלם, לא יכל להעלות אותו. אז הם לא עלו, אז עוד פעם יצא שיתומים או כאלה שאין להם כסף וכן הלאה לא עולים לירושלים. התקינו שיעור מושיבים בכל פלך ופלך, זה מאוד מעניין, אז אני אומר, גם פרשה שלנו, תהיה, הבתי דין יהיו בכל עיר ועיר, בכל פלך ופלך, זה אותו ביטוי. וגם התלמודי תורה יהיו בכל עיר ועיר, בכל פלך ופלך. אתם תראו שזה לא סתם הביטוי, זה לא סתם הדמיון הזה. התקינו שיעור מושיבים בכל פלך ופלך ומכניסים אותם כבן ט' זין, כבן י' זין. ומי שהרב כועס עליו מביט בו ויוצא. בהתחלה היה ואמין ללמד ככה, בוחרי ישיבה, גיל 16-17. אבל מה? הם היו כבר חצופים, הרב לא נראה לו, היה בועט בו ויוצא. הבינו שמה? שגדי חנך ילד לתורה ורד שמיים, צריך מ... איך אומרים? מתום הילדות. אתה צריך להגיד בגיל צעיר. התקינו, תיקן, שיהיו מושיבים אליו די תינוקות, בכל מדינה ומדינה, בכל עיר ועיר, ומכניסים אותו כבן 6, כבן 7, ועד היום אנחנו ככה כיתה א' מתחילים, כבן 6, כבן 7. עכשיו אני שואל רבותיי, מה אהבה, מינה, זה תקנה נפלאה, כן? תקנת התלמוד תורה של רבי יהושע בן גמלא, דאגה לכל אוכלוסיית של עם ישראל, גם ליתומים וגם לעניים, וגם כאלה שאבא שלהם לא יכול ללמד אותם, זה הפצת התורה שעם ישראל יש לו כדאגה חברתית, קהילתית, אנחנו דואגים לכל ילדי ישראל. זה המצאת התלמוד תורה. עכשיו אני שואל, אבל באמת היה אהבה מינה שכולם יהיו בירושלים? תראו, היום אפשר לעשות תקנה כזאת, היום שיש לנו נגישות, שיש לנו תחבורה ציבורית, ותחבורה, איך אומרים, חשמלית, ויש רכבים, ויש רכבות, ויש אוטובוסים. אתם יודעים איזה סבתוך הזה זה להעלות את כל ילדי ישראל שלמדו בירושלים? אז מה, לפני 2000 שנה שהיו הולכים על חמור ועל גמל, באמת יכל להיות אהבה מינה כזאת שכל ילדי ישראל ילמדו בירושלים? מה עם הפנימיות, מה עם אוכל, מי ידאג להם, מה עם הילד שקצת בוכה וצריך את אמא שלו, ומה פה ומה שם, חסר סיפורים. איך? איך? איך הלוגיסטיקה של הדבר הזה? אז קודם כל צריך להבין את אהבה מינה. תוספות שואל, למה? למה בירושלים? מה? אפשר לעשות כיתות בחספין? מה מיוחד בירושלים? מה? נכון שירושלים עיר הקודם, ירושלים יש את בית המקדש. אבל למה בית ספר או תלמוד תורה צריך דווקא את ירושלים? מה אומר התוספות? תסתכלו בתוספות. הרי מה דרשו? כי מציון תצא תורה או דבר השם מירושלים. כי מציון זה כן, דבר השם מירושלים. למה דבר השם מירושלים? אומר תוספות, לפי שהיה רואה קדושה גדולה וכהנים עוסקים בעבודה, היה מכוון ליבו יותר ליראת שמיים וללמוד תורה, כי דרשים לנו בספרי, למען תלמד ליראה. גדול מעשר שני שמביא לידי תלמוד, לפי שהיה עומד בירושלים, עד שיוכל מעשר שני שלו, והיה רואה שכולם עוסקים במלאכת שמיים, ובעבודה היה גם הוא מכוון ליראת שמיים ועוסק בתורה. כן? אומר התוספות, תשמע, כל סיבת מעשר שני היא גם כן קשורה לזה. בירושלים יש יותר קדושה, לא רק, הייתי אומר לזה, משהו רוחני, מיסטי, שקיים במקום, מלמד שהמקום גורם, אלא גם חווייתי כפשוטו. אדם שבא לירושלים רואה את בית המקדש, רואה כהנים בעבודתם, רואה כהנים מסתובבים, רואה כהן גדול מסתובב, רואה את הסנהדרין, רואה את חכמי בית הדין, כן, סנהדרין, הדיינים של בית הדין הגדול, זה מוסיף לו יראת שמיים, זה מוסיף לו אווירה קדושה. אומר התוספות, זה הסיבה שהתורה מצווה את המעשר שני לעלות לירושלים. המעשר שני הוא קודש, אתה, כן, אנחנו, אין לנו הרבה קודש, רוב הקודש חותים לכהן, כל השני, אנחנו נותנים תרומה לכהן, תרומת מעשר לכהן, מעשר ללוי. המעשר שני, אנחנו צריכים לאכול אותו בתרה, אבל איפה בירושלים? למה נותנו לאכול אותנו בכל מקום, כמו שהכהנים אוכלים את התרומה בכל מקום? אומר התוספות, זה גם סיבה. אנחנו עולים לירושלים כדי, איך אומרים, להטעין מצברים של קדושה. אז ככה אתה חייב לעלות את המסעות שלך לירושלים, ואז אתה יושב בירושלים, ואז אתה חווה קדושה, וחווה יראת שמיים, ואחר כך אתה חוזר הביתה, אז איך אומרים, מילית מצברים של רוחניות, של קדושה, של טהרה, של יראת שמיים. זה הסיבה שהיה אבא אמינה לעשות את התלמודי תורה כולם בירושלים. שדרך אגב, החתם סופר על הגמרא הזאת, היא אומר שהתקנה הזאת היא לא רק לילדים, היא גם למלמדים. גם המלמדים צריכים יראת שמיים. וכשזה יהיה בירושלים, יהיה להם תירת שמיים הזאת. שהם יהיו בסמיכות לבית הדין הגדול, בסמיכות להר הבית, בסמיכות לשכינה וכן הלאה. בסדר? אני עכשיו מסכם את זה. בעצם מה יוצא? אז אני שואל, היה אהבה אמינא באמת שכולם יהיו בירושלים? התשובה, אני חושב שגם רבי יהושע בן גמלא, גם אז ידעו שזה לא יהיה. אבל יש משהו, אידיאל שאתה מציב אותו, גם אם הוא לא פרקטי, כי אם אתה לא תציב אותו,
אתה אחר כך כשתיבאת תלמוד תורה בכל עיר ועיר בכל פלך ופלך כמו בתי דין שעוד נרמוז אליהם, זה לא יהיה אותו דבר. בזכות שהיה אבא אמינה, כמו שאמרתי, גם אבא אמינה לומדים הלכה, גם פה, גם מאבא אמינה אני לומד הלכה, לדוגמה. בזכות מה אבא אמינה? הסברתי לך עכשיו למה צריך את ירושלים, כי בירושלים יש קדושה, כי בירושלים יש שירת שמיים, כי בירושלים יש תלמידי חכמים גדולים שמסתובבים, וכשהילדים רואים אותם הם מתמלאים בירת שמיים, הם מקבלים הרצת קודש לתלמידי חכמים. אז אמנם זה לא פרקטי, כי אני לא יכול את כל ילדי עם ישראל לעלות לירושלים, מה אני אעשה עם ילדי רמת הגולן, אני אעלה אותם בזה, איפה הם יהיו, איפה זה, איפה מי ידאג להם וכן הלאה. יש בעיות פרקטיות, אז בסוף תיקנו שזה יהיה בכל עיר ועיר, ובכל פלך ופלך. אבל תדאג שגם אם עשית אותו בחספין, או בחיפה, או באילת, או לא יודע איפה, או באקו, תדאג שזה יהיה מעין ירושלים. מה זאת אומרת מעין ירושלים? אז הנה, אמרתי דוגמה, תקים אותו ליד ישיבה. תקים את הבית ספר ליד ישיבה. תפגיש את התלמידים עם בית מדרש, תפגיש אותם עם אברכים, תלמידים בחורי ישיבה, הם יראו רבנים, הם יראו זקנים. אז זה מיד אווירה. אתה יכול לשים בית ספר ליד קולנוע לא עלינו, אתה יכול לשים בית ספר ליד בית מדרש של ישיבה. אתם מבינים שיש הבדל? אתם מבינים שילד שראה ישיבה כבר בגיל צעיר, הוא מתחנך למה זה תורה? מה זה אהבת תורה? תפגיש אותו עם גדולי ישראל. אני אומר את זה, זכור אותו, אני המנהל שלי, זכור אותו, כן, רבי, הרב מרדכי טובה, היה המנהל שלי בספר יסודי. כל שנה, בעשרת ימי תשובה, היינו נוסעים לכותל, אומרים שם סליחות, פעלים שם סליחות, ולאחר הסליחות היינו באים לבית של הרב נמצל, כל הבית ספר, זה היה כי היינו, לא כיתה א', אני יודע מכיתה ד', עד כיתה ח', נושאים שם עד היום בבית שלו, יש את החצר ככה מתחת הבית שלו, שפונה להרבה את כל הם, ישבנו על הרצפה, הרב נמצל עם התלית והתפילין, היה נותן לנו שיחה לקראת הימים הנוראים. זה הכדיר בנו יראת שמיים והרצה לגדולי תורה בגיל צעיר. אתה רואה יהודי צדיק, תלמיד חכם, שלא עוזב את התפילין ואת התלית, והולך ככה עם הגמרא וכל זה, בהליכה. אתה זוכר את זה. זה נחרט בך בזיכרון. כן? אז גם אם אתה לא יכול, כן? אבל תדאג לתחליפים שיהיו מעין ירושלים. אז תפגיש את התלמידים עם גדולי תורה. תפגיש את התלמידים עם גדולי ישראל. תביא גדולי ישראל אליך למוסד, לבית הספר, לתלמוד תורה. כן? מה שהיה בירושלים, אתה לא יכול כי זה לא פרקטי, אבל אתה הבנת את הרעיון. אם הבנת את הרעיון, במילים אחרות, בלי שרבי יהושע בן לוי, בלי שמה היית אומרת שבהתחלה היה אבא אמינא לעשות תלמודי תורה בירושלים, היית יכול לחשוב שבית ספר זה כמו שהיום משרד החינוך, זה מידע, ידע. תוכנית מצא, ומה עם מבחני מצא, ומה עם מבחני בגרויות. זה הלימוד. אנחנו בעצם מה לומדים מפה? שלימוד בבית הספר זה לא רק לימוד תורה. לימוד תורה ללמד אותו לקרוא, וללמד אותו לדעת תורה. אלא גם להקנות בו מידות ויראת שמיים. ומידות ויראת שמיים זה לא על ידי הלימוד. זה לא על ידי הלימוד הפרונטלי. אלא זה על ידי חוויות קדושות. שהוא יפגוש דוגמה, איך אומרים? הוא יפגוש דוגמה אישית. זה, איך אומרים? יש כזה ביטוי, נכון? לפעמים דוגמה אישית שווה 1,000 מילים. איך? תמונה אחת שווה 1,000 מילים. יש משהו שאתה רואה, נחרט בך בזיכרון יותר מהרבה שיעורים, יותר מהרבה ספרים. וזה חלק מהחינוך. אז זה אני אומר, לכן הגמרא אומרת, לא סתם הגמרא יכלה לדלג על השורה, לא חשבנו, לא יכלנו לעשות את כל הבתי ספר בירושלים. אבל כתבנו תו אמינא כי תדע לך, שבתי ספר של ילדי ישראל צריך להיות באווירה של כי מציון תצא תורה או דבר השם ירושלים. וגם אם בסוף אנחנו נעשה בתי ספר בכל עיר ועיר ובכל פלך ופלך ויהיו מפוזרים בכל ארץ ישראל, אבל אתה תדאג שיהיה להם את האווירה הקדושה, כן ירושלים. ואני חוזר עכשיו אלינו לבתי הדין ותראו איזה יופי, וזה אותו רעיון בדיוק. כן. כתוב שאם בונים את בית המקדש, אז לא מבטלים את הילדים הקטנים. נכון, יפה מאוד. נכון, הרבה חמד זכאי אומר, אפילו אומרים לבנה בית המקדש, יש מישהו אחד שלא מבטלים אותו לבנה בית המקדש, זה תינוקות של בית רבן, ממשיכים ללמד אותם תורה. תורה שלהם חשובה, אבל תינוקות של בית רבן חשוב יותר מבניית בית המקדש. זה עדיין לא נכון, אבל בבניית בית המקדש,
נכון, נכון, בסדר, בסדר, רעיון, בסדר, מסכים, מסכים. אבל תראו, תראו איך עכשיו אני לוקח את אותו רעיון לבתי הדין שבכל עיר ועיר, בכל פלך ופלך. כשהווה אמינא הייתה שכולם יבואו למשה רבינו, משה רבינו זה כמו ירושלים. משה רבינו זה הר סיני, הר סיני נעתק להר הבית. דרשים מפורשים, כן? הר סיני שמשם ניתנה תורה, איפה התורה ממשיכה? דרך בית הדין, רק בהר סיני זה ניתן מהשמיים. ומאחרי הר סיני לא בשמיים היא, אלא מי דנים? בית הדין הגדול. בית הדין הגדול דנים בדברים הגדולים. הם יושבים בלשכת הגזית בהר הבית. אז במדבר, מי זה הבית הדין הגדול? מי זה הירושלים? מי זה הקמיציות יצא תורה? מוישה רבינו. אז אין תחליף למוישה רבינו. אז משה רבינו בהתחלה דן לבד, אני אומר, גם משה רבינו ידע את הגאונות הזאת במרכאות של יתרו, של נבול טיבול, והוא ידע שהוא לא יוכל להמשיך לאורך זמן לדון מהבוקר עד הערב. אין לזה, זה פרקטית לא יצליח. אבל אם מיד הוא היה מבזר את מה שעושה ביזור של בתי דין, לא היית מבין מהי מערכת המשפט בעם ישראל. כדי להבין היטב, כדי להבין לאשורו, כדי להבין לעומק מה זה קדושת המשפט בישראל, אתה עושה הווה אמינא שהוא לא יעמוד, אבל בזכות הווה אמינא, גם אם בסוף לא תוכל לעשות על ידי משה רבינו, אבל תדאג שכל הדיינים יהיו כן, איך הייתי אומר, חתיכא דמשה רבינו. מה שחז"ל אומרים, תלמיד חכם, חשבתם על הביטוי הזה? תלמיד חכם. גם אדם בן 90 הוא תלמיד חכם. מי הרב שלך? הוא תלמיד של החכם. אצלנו אין חכם בלבד, הוא תלמיד חכם. כולם מכוחו של משה רבינו. זה החידוש. אם מערכת המשפט הייתה מתחילה בלי הסיפור של יתרו ומשה רבינו, אז היינו אומרים בסדר. לעם ישראל יש משפט, לגויים יש משפט. המשפט זה ליישב סכסוכים, המשפט זה למנוע אנרכיה, המשפט זה סדר ציבורי, זה שלום הציבור, אי אפשר מדינה בלי מערכת משפט, כן? כל מדינה, הזרוע החשובה ביותר היא מערכת משפט ששופטת ודנה, אז אנחנו כמו שאומות אחרות צריכים, גם אנחנו צריכים, לא, אבל אצלנו משפט הוא משהו אחר. אצלנו המשפט הוא דרישת אלוהים, וגם אם לא נוכל כולנו לבוא למשה רבינו, משה רבינו בהתחלה דן לבד כדי שתבין מהו המשפט בישראל. כי יבואו אליי העם לדרוש אלוהים, וזה ימשיך להיות. כן, גם כמו שאמרתי, כמו שהתלמודי תורה היו בכל פלך ופרך כל עיר ועיר, ותדאג שהם יהיו באווירה של ירושלים, גם אתה לא יכול בפירוש, גם אתה לא יכול פרקטית שהם יהיו בירושלים. אותו דבר בתי הדין, תדאג שבבתי הדין יהיה דרישת אלוהים, תדאג שאותם דיינים יהיו תלמידי משה רבינו. תדאג שאותו תלמידי רבנים יהיו מוסמכים על ידי משה רבינו. ואז הם גם, הם צינור שהם מקבלים את סמכותם ממשה רבינו. ואז תראו את התשובה הנפלאה שמשנה משה רבינו לעומת יתרו. יתרו כשהוא דיבר על, על הביזור סמכויות, מה הוא אמר? אני אדגש את זה בפסוקים, תחזרו למקור אחד. יתרו אמר, ושפטו איתם בכל עת, והיה כל הדבר הגדול יביאו אליך, וכל הדבר הקטון ישפטו הם והקל מעליך ונשאו איתך. יתרו אומר, יש דבר גדול ויש דבר קטן. פסק דין גדול ידון בית דין הגדול, פסק דין קטן ידון בית דין קטן שבכל עיר ועיר. מה אנחנו קוראים גדול וקטן? אם זה, אני יודע מה, אם זה תביעה של מיליון דולר, אז זה בית דין גדול. אם זה תביעה של 1,000 שקל, זה בית דין קטן. איך הם קוראים לזה? בית משפט לתביעות קטנות, סרט נע, אין זמן, עושים מהר. זה דברים של מה בכך. מה משה רבינו עונה? תראה איך הוא מתקל את יתרו, מה הוא אומר? משה רבינו לא מקבל את זה. כשהוא עושה 10,000 שרים מאוד, צריך 15 שעות, וישבתו איתם בכל עת, את הדבר הקשה יביאו אל משה, ואת הדבר הקטון ישפטו הם. רבותיי, קשה זה לא גדול וקטן. קשה זה קושי. יכול להיות דין של מיליון דולר, אבל הוא דין קל, ואותו ישפוט בית הדין הקטן, ויכול להיות תביעה של 1,000 שקל, אבל הוא דין קשה, ואותו ידון בית הדין הגדול בירושלים. זה מה שאומרים חז"ל, דין פרוטה כדין מאה. רוצים לדעת מה זה כי יבוא אליי לדרוש אלוקים? לפני שבועיים היה
לפני שבועיים היה, אני לא אספר לך סיפור רק כדי להמחיש, לפני שבועיים היה ועדת הכנסת בחרה שופטים, התמנו איזה עשרה שופטים, איך? עכשיו, לפני שבוע שבועיים, כן. אז אחת המשפחות, הייתה שופטת שאני במקרה מכיר, כי ההורים שלה מפנים בבית כנסת של ההורים שלי. משפחה חוץ לארץ, אפילו קצת חרדית, באה לארץ, היה לה בת, הבת למדה משפטים, עבדה בתחום, לא עלינו, תור נשואה, הכירה עורך דין שם בפרקליטות, ונעפה, לא עלינו, נפלה. היה גירושים, אפילו הילדים, דרך כלל בית הדין בגירושים, הילדים עוברים לאישה, נכון? בדרך כלל. אם זה מקרים קיצוניים, הילדים עוברים לבעל, הגירושים, הילדים היו עם הבעל, היא כמובן המשיכה איתו, ועכשיו התמנתה לשופטת בישראל. סיפורה לפני 10 שנים, היום היא שופטת. הבנתם? בבית דין אזרחי, מה הקשר? בבית דין, אבל על פי תורה זה יכול לעבור דבר כזה? ירא אלוהים, נכון? לא רק אדם חכם שיודע לשפוט ויודע משפט. איך החיים האישיים שלו? הוא דוגמה אישית או לא דוגמה אישית? הוא חתיכה דמשה רבינו או לא חתיכה דמשה רבינו? מבינים? אני תמיד אמרתי, אני ככה זכיתי ככה בישיבה להיות בסמוך לרב הראשי לישראל שהיה נשיא בית הדין הגדול. אז אתה ראית איך באים אליו כל הזמן, בבוקר עד הערב, כן, באים, דופקים בדלת. הטלפון לא היה חסוי. תמיד אמרתי לעצמי, לא תמצא שופט עם טלפון גלוי. אבל כל הדיינים שאני הכרתי, דיינים בית הדין הגדול, הרב אליהו, הרב זלמן נחם הגול, אתה יכול לקרוא עד היום, אתה יכול לצאת אליו כל שעה ביום. דלתם פתוחה, טלפון ידוע, מגיעים אנשים, אין לזה. בסדר? זאת אומרת, המערכת השפיטה שהתורה דורשת, לכן גם רש"י יגיד בפרשת דברים, זה היה קשה. כן, למצוא אנשי אמת, צוני בצע, יראי אלוקים. זה לא סתם, אבל כי אצלנו מערכת המשפט היא דרישת אלוקים. משהו אחר, היא לא רק פטירת סכסוכים, היא לא רק סדר ציבורי. כדי לעשות סדר ציבורי, אז באמת לא צריך נורמה גבוהה. אבל כשאתה רוצה דרישת אלוקים, יבוא אליי לדרוש אלוקים, כלומר, דרך מערכת המשפט יהיה דרישת אלוקים. זה משהו שהוא רק בעם ישראל. לכן גם רק בעם ישראל לומדים משפטים ילד קטן. אנחנו נלמד בסכת בבא קמא ובבא מציעא ובבא בתרא, ילד בכיתה ד', בכיתה א', בכיתה ו'. איפה יש את זה באומות העולם? אם אתה רוצה להיות עורך דין, רוצה להיות שופט, תלמד משפטים באוניברסיטה. אבל מה, אתה מלמד ילד דיני ראיות? אתה מלמד ילד עכשיו שניים מוחזים בטלית? ראיתם איזה מסכת כזו באומות העולם? אבל אצלנו כל ילד הוא דיין קטן. למה? כולם הולכים להיות דיינים? כולם יהיו טוענים רבניים? זה לא קשור. אצלנו מערכת המשפט של כל פרשת משפטים עושה אותך יותר ישר, עושה אותך יותר מוסרי, עושה אותך יותר טוב, עושה אותך יותר הגון. כשאתה תלמד שתיים וחצי, זה עושה אותך הגון, אתה לא תיקח מציאה שהיא לא שלך. וכשאתה לא מדי תחתה, אתה תהיה הגון, אתה תיזהר במעון חברך, אתה תיזהר בגוף של חבר שלך וכן הלאה וכן הלאה. כלומר, המפגש שלנו עם המשפטים, המפגש שלנו עם התורות, הוא מפגיש אותנו עם המוסר, עם הצדק האלוקי. והצדק האלוהי הוא לא רק, כמו שאמרתי, הוא לא רק פתרון סכסוכים, הוא הרבה מעבר לזה. לכן את הדרך אשר יעשו, ואת הפסוקים האלה שקראנו אצל יתרו, זה פסוקים שלפנים שורת הדין אומרים חז"ל. יודעים מה אני אומר? מה שאומר, ועודת עליהם את הדרך הלכו בה ואת המעשה אשר יעשו, אומרים חז"ל זו לפנים משורת הדין. לא חרבה ירושלים אלא שדנו בדין תורה. זאת אומרת, אז מה רצית שידונו ערכאות? ערכאות זה אסור, פרשת משפטים, ואלה משפטים אשר תשים לפניהם. זאת אומרת, ברור שדנים דין תורה, אבל לא, התכוונתי להגיד, לא כל דבר חיים על פי דין תורה, אני רוצה לפנים משורת הדין. כן? זוג לא חי על פי הכתובה. הכתובה זה, חברים, זה הגבולות גזרה של המטווח. אבל אני לא מחכה שתירה ליד החבית. אני רק אומר, את החבית אסור לעבור, אבל איך אומרים, המטרות הן באמצע. אז גם פה, גבולות גזרה של הקצוות, שאיך אומרים, זה סיבה לגירושין. אותו דבר פה, מערכת, לפעמים אין ברירה, אז יש סכסוך, הולכים, צריך, אבל יש גם לפנים שורת הדין. וכן הלאה וכן הלאה. יש פרק באורות, שלא הבאתי לכם את זה, אבל הבאתי את זה פה, שהרב כותב, כן, תראו, משפט ש... בלי שעכשיו הסברנו אותו, לא היה מובן, אבל הרב כותב בפרק י' ג'
פסקה A. דרך התשובה יותר מקורית וטובה, וטובה, אתה רואה, אחד מדרכי התשובה, הנובעת מאור התורה בעולם, היא השינון בחלק דיני ממונות, וכל המשפטים שבן אדם לחברו, הכלולים אצלנו בלימוד חושן משפט, בכל הבקיאות הגרסאית היותר בהירה, בכל החריפות הישרה והרחבה היותר אפשרית. מה? מה הקשר? אתה רוצה לתות תשובה? עשית חטאים? אתה רוצה לתות תשובה? אומר הרב חלק מתשובה, תלמד בבא קמה בעיון, תלמד בבא בתרה בעיון, תלמד בבא מציאה בעיון. כן, בכל הבקיאות הגרסאית היותר בהירה, בכל החריפות, למה? היא מתקנת את כל מכשולי הלב שבחיים, ומעמידה את הצדק האלוהי על בסיסו הנאמן, ונוטלת את מחץ הספק והנבוכה מתוך הנשמה, על דמי שמאירה היא באורה בהיר את הדרך החיים המעשיים. אולם צריך תמיד להכשיר את הלב, את המוח, על די יתר חלקי התורה, ובייחוד על די השפעה מוסרית ויונית חזקה וחווה, ואת על האור של הגיונות הפנימיים, שבקורות האלוהיות האציליות, כדי שתהיה הנשמה מוכשרת להידבק יפה בצדק אלוהי, שבחלק המשפטי של תורת החיים, ואז יבוא על המקצוע הזה כשמן בעצמותיו לרוממה ולסגבה. אבל אנחנו כולנו קשורים לחלק הזה של התורה. גם אם לא נהיה דיינים, גם אם לא נהיה שופטים, התורה הזו קשורה אלינו, היא מיישרת אותנו, היא עושה אותנו ישרה, וזה גדולתה של התורה. מה גדולתה של התורה? פרשת משפטים, למה היא גדולתה של התורה? כי התורה שמדברת על יושר ועל צדק ועל הדברים האלה, אם זה לא יורד לרזולוציות מעשיות עד הפרטי הפרטים, אז זה מה שנקרא מגדל פורח באוויר. בסדר? אני אומר, בתירוץ הזה אני גם מתרץ למה משה רבינו בסופו של דבר לוקח את הקרדיט כביכול לעצמו ולא מזכיר את יתרו. כי עכשיו לפי מה שתרצנו הכל ברור. משה רבינו לא חשב להישאר לבד. הוא ידע שבסופו של דבר יהיה בית דין בכל עיר ועיר בכל פלך ופלך. ולכן כשהוא מתאר מה הוא עשה, אז הוא חייב לו, כאילו זה היה איזה פנצ'ר ואז בא יתרו ושינה, לא, ליתרו נותן את הכבוד וישמע לכל אשר דיבר. אבל באמת משה רבנו ידע את זה. הוא היה מגיע למסקנה הזאת. ולכן כשהוא מתאר, זה היה חלק מהתהליך. חלק מהתהליך היה בהתחלה הוא לוקח לבד, ואחר כך הוא מפזר סמכויות, כדי שהסמכויות שיהיו אחר כך, הם יהיו חלק כמו שאמרתי, מהכפיפות למשה רבנו, חלק מדרשת אלוקים של משה רבנו. במילים אחרות, בתי הדין, עכשיו זה בכל עיר ועיר, בכל פלך ופלך, וזה אני אומר, ההיררכיה, שבעצם כל דיין הוא קשור, הדבר הקטן והדבר הגדול, זה בעצם אומר, הקטן כפוף לגדול ממנו, בגדול היותר גדול, לגדול היותר גדול. לכן המושג הזה של סמיכה בעם ישראל שקשור לבתי הדין, חשבתם על זה? המושג סמיכה, תודה, תודה רבה, יישר כוח, המושג סמיכה בעם ישראל. איך סומכים דיינים? דיינים שהיו דנים, דיני כנסות ודיני עונשים, היו צריכים להיות סמוכים. נכון? מה זה סמוכים? סמוכים זה לקבל סמיכים, מה שאנחנו קוברים, נכון? צומת סומך, רבי יהודה בן בבא, נכון? מסר בתנאים של הסמיכה. הסמיכה בעם ישראל היא הייתה יסוד המשפט. איך אדם נהיה שופט, איך אדם נהיה דיין? הוא קיבל סמיכה, הדיין מסמיך את הדיין. למה? כל כאילו צריך לעבוד משה רבינו. כמו שאמרתי, לדרוש אלוקים היה משה רבינו. אז משה רבינו מאציל סמכויות. אבל מה זה אומר האצלת סמכויות? האצלת סמכויות זה לא אומר, טוב, תדון לבד, תעשה מה שאתה רוצה. אתה כפוף אליו, אתה כפוף אליו, עד משה רבינו. כולנו כפופים בסופו של דבר למשה רבינו. כולנו תלמידים של משה רבינו. בסדר? כמו שאמרתי, כולנו מקבלים את האווירה של ירושלים, כולנו קשורים לסנהדרין שהיה בירושלים, כולנו קשורים, כן, הסנהדרין זה משה רבינו. ראש הסנהדרין זה משה רבינו של אותו דור. זה מה שמשה רבינו בעצם לימד אותנו. לכן הפרשה הזו היא פרשה כל כך חשובה. בלי זה לא הייתי יודע את היסוד הזה. לא הייתי יודע לא את היסוד מהו המשפט בישראל, לא הייתי מבין שהמשפט בישראל. אם המשפט בישראל הוא פתירת סכסוכים, אז מה זה משנה? יהיה דיין אחד עם תזה א', יהיה אחד עם תזה ב', ואין קשר לדרישת אלוקים. אבל אם זה דרישת אלוקים, זה חייב לבוא ממעיין אחד, זה חייב לבוא מצינור אחד, כולם כפופים לצינור אחד. ולכן ככל שהדבר יותר קשה, הוא עולה יותר דרגה, אבל אחד כפוף לשני. אולי בפרשת שופטים אני אראה לכם, כאילו, יש דרשה של הרב, הדרשה שהרב נסע ביסוד הרבנות הראשית, זה היה בחבורת רבי יהודה החסיד, שהרב ייסד את הרבנות הראשית בישראל, את רוב הדרשה הוא העריך בנושא הזה של המשפט בישראל, של מערכת המשפט בישראל, ולמה הוא מקים את היסוד הזה של הרבנות? הרי אתם יודעים, יש שאלה, מה הרב היה צריך להקים את הרבנות? הרבנות היה גם בגלות. הרי עוד אין לנו סנהדרין. ואז מה החידוש של הרבנות? מה החידוש של הרבנות בעם ישראל? מה הרבנות הראשית בארץ ישראל התחדשה? ואילם נוברדוק היה רב, ובבגדד היה רב, ובביאליסטוק היה רב. למה צריך רבנות ראשית?
והרבנות הראשית יוצרת הייתה, כמו שאמרתי, את ההיררכיה, את הכפיפות. יהיה גדולי תורה, והקטנים יהיו כפופים לגדולים, ואז הכל יהיה נובע מקור אחד, אז מילא התורה לא תתפצל ולא תהיה, תעשה אדרים אדרים, אלא יהיה תורה אחת. אז עוד לא זכינו לצערנו לסנהדרין, אבל הרב רצה להגיד, את המעין סנהדרין, את הרעיון של סנהדרין, אפשר לעשות הקדמה, עוד לפני שנזכה לסנהדרין, בואו נאחד את התורה. חזרנו מהגלויות, אנחנו מתקבצים בארץ ישראל, אז שכדי שיהיה תורה אחת, אז יהיה כפיפות. הרב בחזון שלו, הרב כתב, שלא יהיה רב שיכתוב ספר בלי הסכמה של הרב הראשי. כן, הרב הראשי היה צריך להיות, כן, לכן כל כך חשוב לרב, שהרב יהיה גם נשיא בית הדין הגדול, הרב הראשי. לפני שנתיים ככה דיבורים, בוא נפריד ביניהם, מה? יהיה רב ראשי אחראי, הוא יהיה דמות ייצוגית שידבר בבתי ספר, נשיא בית הדין, הוא איש מקצועי. אבל הרב יתעקש על הדבר הזה. שהרב יהיה דיין ויהיה ראש מערכת בית דין. לכן אתם יודעים למה איפה הוא יתעקש כל כך על זה? אמרו לו שחובת רבי יהודה החסיד היא מקום קטן, עד היום, תתחו בכנסת רבי יהודה החסיד החדש, שהתחדש, אותו בניין, נכון, אותו גודל. הוא לא גדול כל כך, הוא מאוד גבוה, אבל הוא לא ענק. וכשיסדו את הרבנות, אמרו לו, תשמע, צריך אולם יותר גדול. הרב התעקש שזה יהיה דווקא שם. יודעים למה? כי שם היה את בית הדין של רבי שמואל סלן, רבה של ירושלים, ושם היה את התלמוד תורה, כן? תלמוד תורה של ירושלים היה שם, שני מוסדות היו שם, תלמוד תורה ובית הדין. הרב אמר, פה יקום הרבנות. כי הרבנות היא קודם כל מערכת משפט. למה היא קודם כל מערכת משפט? כי יסודה של תורה היא שהיא נכנסת וחודרת לתוך החיים. ומנהלת את החיים. לא רק מדברים על דברים גבוהה גבוהה. ושזה הבאתי לכם את הקטע, תסתכלו בדף השני, בתיקון העולם והחיים הנצחיים. מקור 13. זה פרק מאורות הקודש, עמוד קוף פי. חלק ג' עמוד קוף פי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. כן. מהבוקר די, כן. מה בשבת, כן. למה אני צריך שאתה בא ואומר לו, אתה צריך ללמד את העם, זה לא דבר תפקיד שלך עכשיו, אתה יש לך... כי אז אמרתי אותם, כי על ידי ככה אתה עושה בדיוק את ההפרדת רשויות. אתה אומר, יש דיינים, יש משה רבן שמלמד תורה, ומשה רבן רוצה להגיד, לא, תשמע, חלק מלימוד תורה והוראתה זה סידור החיים, והסידור החיים הוא מתפרט על ידי מערכת משפט. בואו תראו מה אני מתכוון, תראו בפרק הזה באורות הקודש, תראו. אומר הרב, אין המחשבה הצילית, אנחנו, אני רואה שכבר אני מעריך, אז צריך לקצר, אבל את זה ואנחנו נסיים, בסדר? יש עוד הרבה מה לדבר, אבל לא נספיק הכל. אין המחשבה הצילית שלמה באדם, כשהוא מתנסה לצייר את הטוב הכללי, ולהתאמץ לחשוק בו לעצמו ולעולם כולו, אלא אם כן היא מחפשת אפשרות לצורת חיים כזאת. כלומר, המחשבה הצילית, שהיא לא מחפשת איך לחיות במייסה, זה לא תופס. כשתבשם את העולם במה שתתקן את תכונתו החברתית ותכריע גם את טובה את החיים הפרטיים בין מחיצויותם ובין פניותם ותעמיד את היסוד לבסס את מעמד החיים באופן כזה שהחיים הנצחיים שהם קשורים בזיכוך הנשמות ועם מוצם הרוחני המוחלט הם יהיו נמשכים והולכים לתיקון המסודר של המעמדים החברתיים הפרטיים ומוצר המחשבות שהמחשבה הראשית גורמת להריק על החיים. עכשיו תראו אותה, זה המשפט חשוב מאוד. כל מחשבה שהיא מפקרת את תיקון העולם וסדרי המדינות ופורחת באוויר רוחני לבדה ומתפארת בתיקון נשמות והצלחתם למה הרב רומז פה? לנצרות. אין קשר בין מערכת המשפט שמה לבין הדת. הדת עוסקת בהצלת הנשמות והמשפט הוא עולם החומר. אומר הרב, כל מחשבה שהיא מפקרת את תיקון העולם וסדרי המדינות ופורחת באוויר רוחני לבדה ומתפארת בתיקון נשמות והצלחתם הרי היא מיוסדת בשקר שאין לו רגליים. זה שקר שאין לו רגליים. לדבר על חמלה, על חסד, על רחמים, על יושר, אבל אין דין ואין איך עושים את זה, זה לא מחזיק. בסוגריים, זה המשפט שאותו תנחם שפתחתי את השיעור, רצה לה, זה כאילו לכאורה היה השראה שלו. הנה, אתה רואה, אתה מדבר גבוה גבוה, אבל אם זה לא עומד בפרקטיקה,
אז זה לא מחזיק. אנחנו אומרים, נכון, רק לא שאני מקופף את התורה אל הפרקטיקה, כן? כלומר, הפרשה שלנו הראתה, לא, אני בסופו של דבר יהיה עוד דיינים, אבל הדיינים יהיו מכוח של משה רבינו, כן? כלומר, לא הורדתי, אלא קירבתי את העם. כדי לקרב את העם למשה רבינו, הבאתי עוד דיינים שבאו מכוחו של משה רבינו. אבל גם יש סכנה שנייה, וכל מחשבה שדבר אין להם הרוממות הנצחית, זה לצרין בתי הדין, בתי המשפט החילוניים, לדוגמה שנתתי על אותה שופטת. כל המחשבה שדבר אין להם הרוממות הנצחיות, והוא מתעסקת רק עם סדרי החיים החומרים ותיקוניהם, כן? יש כאלה שבבתי ספר עוסקים בזה, רק לקנות את הילד איך שיהיה לו פרנסה, איך שיצליח להסתדר בחיים, לא מתעסקים ברוח, לא מתעסקים בחזון, ויש כאלה מערכת משפט שככה עוסקת. מתעסקת את מה, איש את ראו חיים בלעות, צריך סדר, צריך משטר, צריך זה, אתה מתלונן, בא, הוא לקח לך, גנם לך, צריך מישהו שישפוט. אבל לא מדברים על נצח, לא מדברים על חזון. כל מחשבה שדבר אין להם הרוממות הנצחיות, הוא מתעסקת רק עם סדרי החיים החומרים ותיקוניהם, אפילו אם יהיו בתכנים מוסריים ואורחות צדק ומישרים, סופה להתאחר מפני קטנותה ומפני הזוהמה והסירחון שהחיים החומרים לקויים בהם בטבעם, כשהם מנותקים יסוד חיים נצחיים בתשוקתם. כן? אז זה לא טוב וזה לא טוב. כלומר, חיים רוחניים, בלי שיש פרקטיקה מעשית של סדרי משפט, זה מגדל פורח באוויר. ומשפט מאוד מאוד מסודר, אבל שלא מדבר על נצח, הוא מתאחר. בסוף הוא יהיה מעוות. לכן אמרתי, אצלנו המשפט היא גם דרישת אלוקים. זה לא איזה טרמפ, הוא בא לבית דין, אז עכשיו נכניס לו איזה לימוד תורה גם. לא, עצם המשפט, צורת המשפט, המשפט עצמו, המפגש עם המשפט האלוקי, שזה התורה, היא דרישת אלוקים. ואצלנו הדרישת אלוקים והנצח והחזון הוא מחובר ביחד. הרב לוקח פה כדוגמה בסוף, תראו מה דוגמה מאוד יפה, שהיא גם כן, אני חושב, ממחישה מאוד היום. הדוגמה שלו אומר, היחס לזקנים. היחס לזקנים. מערכת משפט מאוד טובה, תיקח צעירים, לא תיקח זקנים, תעיף אותה כבר בגיל לזה, פנסיה מוקדמת, אתה צריך כמה שיותר פרקטי. היחס לזקנים הוא לא יחס מכובד. אבל מי שיש לו עולם של חזון ושל רוח, אז אצלנו הזקנים יכולים להיות בני 99, כמעט לא זזים, והם המנהיגים של הציבור. בפוליטיקה האזרחית זה לא יהיה. אבל בתורה זה יכול להיות. כמה רב שטיימן? כבר עברת 100. רב אלישיב הניג עד גיל 102. כן? תראו מה הרב אומר. בייחוד תוכר חולשה של מחשבה קיבוצית כזו, במה שתשים את מרכזה רק בצעירים. שהחיים החומריים משחקים לפניהם בכל מטלותיהם ושגיונותיהם. מה שנקרא, העולם שייך לצעירים. וזקנים לא יוכלו לקחת בחלק קמיץ כי אם ברצון עשוי ולב מיואש. וכך היא המידה היוונית להביט על הזקנים במבט בוז, כדברי אריסטו ברטוריקה, בספר שלו. ומה לקויה עם מחשבה ציבורית שאינה יכולה להתפשט יפה על כל חלקיה, ונאמר כי מלאך השם בארצנו ירושלים ונגד זקניו כבוד. איך נקראים הסנהדרין? זקנים. בינו יש לנו זקנים, כבוד לזקנים. יכול להיות שהם הולכים יותר לאט, יכול להיות שהם יותר איטיים. הם מלאי ניסיון חיים, הם מלאי תורה, הם מלאי קדושה, הם מלאי יראה, קו יראת שמיים יש לנו ללמוד מהם. יש לנו כבוד לזקנים. בסדר? הייתי רוצה עוד, הזמן נושק. אני רק אסיים, רק לפחות לקראת הגמרא, תראו במקור 3, בעמוד הראשון, שאמרתי, חז"ל אומרים שמשה רבינו הלך לקבל את התורה, אז כתוב, משה רבינו בשכמה עלה, ובשכמה ירד. ממרה של רב עדה, תראו במקור 3. משה רבינו בשכמה עלה, ובשכמה ירד. בשכמה עלה, דכתיב, אשכה משה בבוקר ויעל אל הר סיני. בשכמה ירד, דכתיב, לך רד ועלית אתה ואהרן עמך, נקיש ירידה לעלייה, מעלייה בשכמה, אף ירידה בשכמה. מה כל כך חשוב ההשכמה הזאת? אומר הרב, ההשכמה היא לפני החיים הסוענים, מה הכוונה? זה בדיוק המפגש, זה בדיוק התפר שבו התחלתי את השיעור. יש את הפרקטיקה, יש את החיים ויש את האידיאל. והרבה פעמים, כן, אז מה אותו תלית חם אמר? התורה שלא יכולה, היא לא יכולים לקבל אותה, אז תצמצם את התורה. כביכול משה רבינו נכנע והעביר את זה לשרים עוד ושרי אלפים. אנחנו אמרנו לא, הוא מראש ידע את זה. אבל הפוך, כדי שעשרה אלפים יהיו כמו משה רבינו, היה צריך קודם שיהיה משה רבינו. אומר, לכן התורה ניתנה בהשכמה. מה כוון התורה ניתנה בהשכמה? הוא אומר, אם התורה הייתה ניתנת שכולם ערים, אז איך אפשר? נכון, כתוב, כל העם בוכה למשפחותיו, בוכים על עסקי הריות, לא יכול לקבל את התורה, ואז קשה. אז משה רבינו כביכול היה צריך להיכנע, טוב, בוא נוותר, בוא נעשה הנחות, בוא נעשה כולות פה, בוא נוותר על החומרה הזאת, בוא נעשה כולה פה, כל כך.
לא, משה רבנו עלה לקבל את התורה לפני שעה מתעורר, וירד לתת את התורה לפני שעה מתעורר. הכוונה, מה אני רוצה להגיד? שהתורה לא תלויה. זה לא מה העם, אלא העם יעלה לתורה, ולא התורה תרד אל העם. היום זה ממחיש לי היום את הטלפונים. אני לומד לפנות בוקר, יש לי חבורה גדולה שלומדים לפנות בוקר, אז אין פלאפונים, אין כלום, זה הזמן הכי שקט, זה בשכמה עלה. אין לך הפרעות, גם אם יש פלאפון, אף אחד לא מדבר, אז כולם ישנים. רק אלה שקמים עם התורה הערים. זה היה בהשכמה. אתה לא תלוי, ואז אתה לומד בבית מדרש, לומד בטהרה, בלי כל הזה, בלי ההפרעות. אז משה רבנו הלך כבד התורה, אסור לך להיות, כן, אסור לך לשמוע את רחשי, כי אם אתה תשמע את רחשי, אז בוא, אתה תוריד את התורה. הרב ציוד היה ביטוי כזה. יוציאו אז את הרמב״ם לעם, זה היה רמב״ם ככה מבואר, שרוצה כמו סבב קוק, אז כתבו לזה, קראו לזה רמב״ם לעם. הרב ציוד כעס על הביטוי הזה. אבל לא צריך להגיד רמב״ם לעם, צריך להגיד העם לרמב״ם. אני רוצה להגיד, זה כמו קיאטי כזה, רמב״ם לעם, חבנה, זה רמב״ם עממי. אבל אומר, לא הרמב״ם ירד אל העם, אנחנו נעלה אל הרמב״ם. זה הכוונה, אנחנו נטפס אל התורה ולא נוריד את התורה לציבור. יש פער בין הציבור לתורה, אנחנו יודעים את זה. זה היה בכל הדורות, זה גם בדור שלנו וגם בדור של מעמד הר סיני. אבל התורה מחנכת ומלמדת אותנו איך לוקחים את העם ומעלים אותו דרגה אחר דרגה, שלב אחר שלב, ואנחנו מאמינים, המיואשים מבטרים על התורה ומרדדים את התורה, כי הם לא מאמינים שעם ישראל יכול להיות מתוקן. הם לא מאמינים שתהיה גאולה שלמה ועם ישראל יחזור בתשובה. אז כל הזמן אומר, בואו, לא עומדים לזה, בואו, צריך לוותר פה, צריך לוותר שם. אנחנו, יש לנו סבלנות, אנחנו מאמינים. משה רבינו עלה בהשכמה וירד בהשכמה. התורה היא לא מושפעת מן הציבור. היא יודעת את רחשי לב הציבור. התורה ניתנה כדי לרומם את הציבור. קדוש ברוך הוא, הסתכל בעולם וברא, הסתכל באורייתא וברא אלמה, הוא נתן את התורה, הוא כתב את התורה, הוא ידע שהתורה תרים את עם ישראל. זה ייקח זמן. יש לנו סבלנות וזה זה, זה לוקח לאט. אבל לא מקופפים את התורה אל העם, גם כשיש פער. גם כשיש פער. כן? פרשת יתרו זה לא שקופפו את התורה, כמו שאמרתי. לא, הייתה אבא אמינה, והייתה מסקנה, והאבא אמינה הזאת הייתה חייבת להיות, כי בדיוק הפוך. בזכות אבא אמינה, אתה מבין שהדיינים צריכים לטפס למשה רבינו, ולא שמשה רבינו מוותר ומוותר על התורה. בזכות אבא אמינה, אנחנו מפזרים את בתי הדין, יהיו בכל יום וכל פלך ופלך, אבל ייתנו תורה בתארתה. לא יוותרו על היסוד הזה של דרישת אלוקים, שכולה כולה נובעת ממשה רבינו, שנזכה לזה במהרה בימינו. אמן.